ערב טוב. ברכות בגיליון, מדהים. ומתמקד בריקוד, במחול, שזה אחד הדברים הקרובים לליבי אחרי השירה. ואני רוצה להגיד לך משהו, יאיר. יש ביאיר משהו מדהים. הוא מכנס את המשוררים הוותיקים של שנות ה-80 וה-70, שאנחנו איכשהו כבר לא כל כך נפגשים, ובאירועים של יאיר אנחנו נפגשים, ויאיר פשוט אוהב אותנו, ואמר לי את זה, נכון? ולכן זה מאוד מחמם את הלב לראות את אור ציון ברטנה ויוסי עוזר, ובלפור והרצל ורוני כמובן, וענת, ועוד אם אני מצטערת שאני כאן שלא זוכרת את כל השמות, אבל דליס כמובן, אבל זה מאוד מחמם את הלב, אתה מפגיש אותנו באירועים שלך, ואני מתגעגעת לחברים האלה, ואצלך אנחנו נפגשים, וזה יופי. טוב, אני אקרא שיר שנקרא ג'ינגה. ג'ינגה, פירוש המילה, זה התנועה הבסיסית בקפוארה, וזה גם שם של סרט ברזילאי, וזה גם שם של שיר. הג'ינגה זה ריקוד שרקדתי במשך 20 שנה בביקורי העיתים. היום זה נודד בכל מיני מקומות, כי הבולדוזרים של עיריית תל אביב לפני שנה הרסו את המקום הזה. זה גם ליד ביתי, ואני עמדתי שם וראיתי את הבוקר שבו הורסים אותו, ומאז יש לי פצע בלב. כתבתי שיר על המקום, והשיר הזה נכתב לפני שהרסו את המקום, אבל המוטו של השיר לזכר חורבן ביקורי העיתים בתל אביב, שנחרב על ידי הבולדוזרים בשנת 2017. זה בשבילי זה חורבן בית שלישי. בביקורי העיתים בטבור העיר, מול בית מפעל הפיס, נושקת לביתי שירת עולם, מאספת בחיפתה אנשים יפים בג'ינגה אהובתי, ופחד מענג, סוער, מסחרר רגליים, מלעטטות בג'ינגה, והרוקדים כאילו איש אינו מביט בהם, כאילו ברית יחידים של אלוהים, והלמות ליבם, הלמות הטמטם, זרועות, רגליים, ראשים, פרפורי נפש, קריאות תיגר, והלב, ג'ינגה. נושא של ריקוד, שיר קצרצר, יש פה הרבה קוראים ואני לא רוצה להתפוס זמן, שנקרא, שוב, הכל מתוך הספר מעגל המתופפות, ספר שיצא לאחרונה, את העטיפה היפה הזאת צייר המשורר רוני סומק, שיושב איתנו כאן, אני גאה מאוד לומר ולהראות. גיטרה בסטופים. אני שמאלית, ויש לי נורא מזדהה עם ג'ימי הנדריקס בגלל זה. שנינו שמאלים. את גיטרה בסטופים, צועק דיג'ל לחוות הריקודים. ואני מודה לו, שאם הייתי גבר, הייתי גיטרה. וכמו ג'ימי הנדריקס, מנגנת בשמאלי, ללא הערקה, ללא הכרה. השיר הזה נכתב כי פעם אסטרולוגית אחת אמרה לי שאין לי הערקה. ככה על השיר הזה. אני חושבת שהיא צודקת. לא מחוברת לכמה.